כן, כן, אבל לא גדול. לא גדול, גם אתה כזה... כן, בדיוק, ככה. זה ארוך. תגיד, הבנות כבר הלכו? אבי. לא חושב, לא יודע. אתה רוצה את הדוגה. זה טלפון. הם לא רוצים פרחים של עוגיות. משהו... אז תגידי לתמונה. אשי, איפה אורן הלך לתמונה? אין שום נייארים. אין נייר, הפעם לא שמתי נייארים. אני לא יודעת מה. זה לא יקרה. מה זה? אבל הייתה בדיוק כתבה ב... אתה מבין?